שלום חברים יקרים, שמי בר, והיום אני הולך להראות לכם איך להוריד את התוכנה 7zip למחשב. קודם כל נכנסים לדף לפן האינטרנט שלכם, שנייה, אוקיי, הנה, וכותבים 7zip ונכנסים לראשון 7zip. אוקיי, הנה, אוקיי. כפי שאתם רואים כאן יש לכם שתי הורדות, אחת של 32 ביט ואחת של 64 ביט. אתם צריכים לדעת איזה מערכת הפעלה יש לכם, של 32 או של 64. איך לעשות את זה אנחנו מיד נבדוק. גם נכנסים להגדרות, למסמכים, מחשב, מאפיינים, והנה סוג מערכת הפעלה של 32 סיביות. אז אנחנו הולכים להוריד את התוכנה של ה-32. אם יש לכם כמובן מערכת הפעלה של 64, אתם תורידו של 64, אבל עכשיו נוריד את ה-32. עושים דאונלוד, וזה מפנה אתכם לאתר הזה, שבו תתחיל ההורדה בעוד 3 שניות. הנה 0, וההורדה תהיה כאן. הנה, אחרי שההורדה מסתיימת אתם פותחים כאן, שנייה, הנה, וכן, ועושים כן. מקודם המחשב שנייה קרס, לא קרה כלום, ועושים אינסטול. כפי שאתם רואים, פיניש, ההורדה הסתיימה, ויש לכם 7zip למחשב. נכנסים כאן הפעלה והופה, zip file manager 7. הנה, נכנסים, יש לכם כאן את כל מה שאתם צריכים. אתם יכולים גם להעלים תיקייה באמצעות 7zip, הכל. תודה שצפיתם, לייק וסאבסקרייב, ויאללה ביי, מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים עוד מדריכים, אז כמובן תגידו בתגובות מה תרצו, עזרה, ואני אשתדל לעשות את זה. יאללה ביי, תודה שצפיתם.